טוב חברים, בסרטון הזה נדבר על מתי צריך להתחיל עם תיק מניות. ואם אתם רואים את הסרטון הזה חברים, תתחילו עכשיו, זה הרגע להתחיל. זה לא כזה משנה אם אתם בגיל 20, 25, 30, 35, 40, 50, זה הרגע להתחיל. וכמה שיותר מהר וכמה שיותר מוקדם. ולמה חברים? למה? Uh, הסיבה הראשונה היא כי יש לכם זמן ללמוד ולטעות. לעשות איזה טעות אחת או שתיים, שלוש, uh, להפסיד קצת כסף. Uh, אם אתם תעשו את זה עם כסף קטן בגיל uh, צעיר, אתם גם תפסידו מעט. וכן, מרבית האנשים שמתחילים עם תיק השקעות מפסידים. כי יש איזה זמן של uh, לימוד, uh, שנה, שנתיים, שלוש. אז זהו, זה, תתחיל מוקדם. הדבר השני הוא, הוא בשביל לעשות כסף צריך זמן. וחבר'ה, זמן, אולי זה הרבה זמן, אבל זמן עובר מהר, אוקיי? זמן עובר מאוד מהר. אם לא תתחילו היום, אתם תראו את השנים. עפות, תהיו בגיל כבר, שתגידו, אה, כבר הזמן שלי עבר, אני לא אעשה את זה. אז הזמן הוא עכשיו. הדבר השלישי, ש, שיש לכם, יש לכם אה, מניות שמחלקות דיבידנדים כל רבעון, זה כסף שאתם צוברים, זה כסף שאתם יכולים אה, להשקיע בחזרה, וזה הרבה עניין של זמן, זה הכל עם ריבית דריבית. אתם לוקחים את הכסף שמחולק בדיבידנדים, מכניסים אותו חזרה לשוק, קונים עוד מניות, וזה עניין של זמן, הזמן עובד לטובתנו פה. חבר'ה, שימו לב בתיק השקעות הזמן, עומד לטובתנו, אנחנו לא אה, סוחרים שקונים, מוכרים כל יום, אנחנו ואני, ומה שאני בא להסביר, שתיק זה משהו שבונים עם הזמן, ומעט מאוד פעמים נצטרך למכור מניות בכלל. אולי לא נצטרך בכלל. רק אולי בשביל איזה קיזוז הון או משהו כזה, כדי להרוויח עוד כסף אפילו. אם יש לנו איזה מנה אחת מפסידה ומנה אחת מרוויחה, מוכרים את שתיהם באותו יום, בום, נוצר עוד כסף. החזר מס. אתם יכולים לקרוא על זה קצת? אז זהו חברים, אז מתי הזמן להתחיל? עכשיו, תתחילו עכשיו. חברים, תתחילו עכשיו עם תיק מניות, עם כסף קטן, אבל תתחילו עכשיו. תלמדו מכל עסקה. Uh, זהו לגבי הקטע של מתי להתחיל, עכשיו נסתכל על הביצועים של התיק שלנו היום ובכלל. סליחה? אוקיי, okay, אנחנו כבר ב-9.14 אחוז, חבר'ה, תעגבו אחרי הסרטונים שהיו לפני כן. Uh, אני פשוט מראה איך אני קונה בכל יום שאני קונה חברה, אני פשוט מוסיף סרטון ומסביר למה אני קונה וכמה אני קונה. תוכלו לעבור אחרי זה, יש לי פה את הרווחים וההפסדים המצטברים, כן, זה משהו כמו חודשיים, אנחנו כבר בתשע אחוז רווח, זה לא אומר הרבה לגבי ההמשך, אבל זה לא רע, לאיזה סימן, לאיזה כיוון. לא הייתי בונה על זה שזה ימשיך ככה בצורה חיובית, אבל יכול להיות, יכול להיות גם שלילית. בכל אופן אנחנו פה לנצל את זה ולהשיג מחירים טובים יותר. אז ככה, אז חברים, פה עם ממלד כבר כמעט ב-6 אחוז. כרמית, 5, אינרום, מינוס 5, כליל, פלוס 12 כמעט, אלפא בית צי, פלוס 17, פייסבוק, פלוס 10 כמעט. אוקיי, פה אנחנו יכולים לראות כמה זה עולה היום, השינויים היום, שימו לב. מה אנחנו יכולים לראות פה? סטטיסטיקה על התיק. אנחנו לא, כרגע לא הרבה זמן עם התיק הזה, אז אין פה הרבה מהגרפים האלה, הם יחסית קטנים. פה אנחנו רואים את החלוקה של התיק, חלוקת הנכסים. בוא נגיד שהייתי... הייתי רוצה להגדיל פה קצת את החלקים האלה כדי להקטין את החלקים של פייסבוק וגוגל בתיק ולהוסיף עוד כמה מניות כדי שיהיה עוגה שווה פה או יותר, יותר שווה כדי שיהיה פחות סיכון על חברה אחת כי אם נגיד עכשיו פייסבוק פה עכשיו קורסת אז התיק שלי מצטמצם בצורה דרסטית אז uh, אני ארצה שהעוגה הזאת תהיה uh, מחולקת יותר בצורה uh, שווה, מאוזנת, uh, כדי להקטין סיכונים. אוקיי, um, okay, בואו נקטין את זה קצת. אוקיי, okay, פה אנחנו יכולים לראות את הרווחים של אוגוסט. בואו נראה את זה באחוזים. אוגוסט קפצנו ב-6.45, ספטמבר ב-3.33. Mm, בסך הכל ביצועים לא רעים, שוב, אני לא מצפה שזה ימשיך ככה, אבל uh, בגדול זה לא רע. Uh, זהו, אז עד כאן חברים, לגבי uh, בסרטון הזה, דיברנו על מתי צריך להתחיל עם תיק וחבר'ה זה עכשיו, ונתראה בסרטון הבא, נדבר.